שנראה מלמעלה. לא יודע אם אני אמות מזה, אבל לשם, אני אומר לשם. אוקיי, אני אנסה קודם. אני לא בטוח אם אני אחיה. אוקיי, אני חי. קאבות, סליפרים, סליפים בגים, בוקסט, עם קודלוק. או, נייס. אלף סולפו. יש עליהם משהו? אני שובר את הטבעה עם הקודלוק. נייס. אוקיי, נייס רייד. רגע, רגע, חכה. אני בפנים, תיזהר לא ליפול בחור. זו, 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 אני פשוט אראה רוקט. אה, זה איירלוק לבפנים. בסדר, בוא נמשיך לראות לפה. לא. אוקיי. אז למטה? כאילו... כמה HP זה? 200. And I will never let you go. You love the wind. I thought you'd stay with me. Where in the sky? I can't get much higher. You love the truth. We have since we were wild. And I will never let you go. Okay, I need to go. בוא נראה עוד רוקס. לא, תראה לשם. אוקיי, הפאונדשן נפל, אבל אפשר להיכנס. אני לא רואה שום לוט. או, אני רואה משהו. כן, יש שם קופסה, כאילו שבו, אז בוא נראה לכאן. זה נראה. אחד עד? עוד אחד עד. תן לי בוסט למעלה. גם שתי פול גירים. אני מתאים.
אחד מת. I'm so in love with you.